יום חלום, כתבה ריקי זקן. השמש יצאה, חיכה, שאלה, מה שלומך? אמרתי, שלום, עניתי חלום, היום חלמתי חלום. השמש יצאה, ביקשה, ספר, מה קרה בחלומך חבר? סיפרתי לשמש, בלי להחסיר דבר, בחלומי היה חילזון, ולי הוא אמר. השמש טובה ומחייכת, גש אליה, הקשב, מה היא מספרת? השמש שמחה, ואני, בין קרניים, הלכתי לאיבוד. הלכתי, הלכתי, חילזון פגשתי. שאל החילזון, איך עבר היום? האם הקשבתי לשמש? ואם כן, מה היא מספרת? החילזון שאל, איך עבר היום? עניתי, חלום, היום, חלמתי, חלום.